רוב הביזיונות שבאים על אדם זה בשביל חטות נעורים. אתם זוכרים, היינו ילדים וחטאנו. חטאנו. מי תיקן את הכל? מי יודע מה הוא עשה? מי בדק? מי ישב כתב ספר של מה שהוא עבר? חטאים האלה נשכחו. לא תוקנו. אז הדינים שלא נפרעו מתלבשים על כל מיני שליחים והם באים לבזות את החוטא. וככה מעוררים את האדם. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין לך דבר בעולם שהקדוש ברוך הוא מקנה לו כמו האדם שחוטא בברית. ועל זה נאמר, חרב נוקמת נקם ברית. אין דבר שהקדוש ברוך הוא נוקם ונותר עליו יותר מזה. לכן מי שמבזה את ברית קודש, כאילו מבזה את המלך, ועליו להתבזות. ביזיונות באים למי שפוגם. למה? כי נבראים קליפות שהם מתלבשים בבני האדם שמתנגדים וחולקים על הפוגם, ומייסרים אותו. זה בגלל פגם הברית. הדגל מחנה אפרים, זכר צדיק ברכה, אומר, מהמצווה נברא מלאך מליץ, מהעבירה נברא מקטרג. קליפות שמייסרים את האדם, ככתוב תייסרך רעתך. אז מה התקנה? יפשפש במעשה, מה חטא? יחזור בתשובה, וכך יבטל וישבור את הקליפות. הרי אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות, וכיוון שהסתלקה ממנו הדעת, אם הוא חוזר בו מחטאתו, הדעת חוזרת אליו. על ידי עצבות, מי שיש לו עצבות, בא בזיון. אומר הנביא ירמיה, פרק כף ב' כף ח', העצב נבזה. עצבות, דיכאון, יגון, כל זה נמשך מהסטרה אחרה. אדם צריך לשמוח, אתה חי, אתה נושם, אתה רואה, אתה שומע, אתה יודע כמה מעלות אמרתי לך עכשיו, לך בתי חולים, תראה. אלה שאיבדו ראייה, איבדו שמיעה, איבדו טעם, איבדו ריע. ואתה יש לך את זה חיני חינם כל יום. למה אתה לא שמח? למה עצוב? למה בדיכאון? העצבות מושכת ביזיונות, כי אתה לא מודה על הטובות. זה כמו אדם, נגיד, יצא לו פה חתיכת עור, וכל פעם מכניס את היד לכיס, אח, אוי, אוי, אני אומר לך זה כל זמן, זה. זהו, בשביל הדבר הזה, אוי, וכך הוא, וזה. ומה עם כל הגוף, רמה חברים, הכל בסדר, ובפנים הכל עובד? מה עם כל זה? לא רואה. כאילו אין שום הטבה של הקדוש ברוך הוא, יש לך רק עכשיו את הבעיה הזאת, ואתה ממוקד בה. זהו. אז איפה הטובות של הקדוש ברוך הוא? זה נקרא שאתה כופר בטובה. ואתה מבזה את הקדוש ברוך הוא, כאילו הקדוש ברוך הוא רק מביא לך את זה, ועוד את זה, ותוקע אותך בזה. אתה רואה רק חסרונות. אין שום טובות כאילו שאתה מקבל. אז אתה מבזה את הנותן לך. אז תקבל גם כן ביזיונות. מי שעובר עבירה ומסלק את השכינה מקרבו, נגיד, אישה יוצאת במצח נחושה, בלי כיסוי ראש, או לא כראוי, בצורה לא צנועה, למרות שהיא יודעת שיש כללי צניעות מפורסמים בידועים, אז הקליפות הטמאות נדבקות אליה, במקום שימשך עליה חוט של חסד, ותמצא חן בעיני הבריות, נדבק עליה הילה של דין ודחייה, והיא מתבזה בעיני חול.